ביחידה הקודמת דיברנו על המיצג של יוכבד ויינפלד שהוצג בישראל כמה שנים קודם לזה של לדרמן יוקלס בארצות הברית. ביחידה הזאת נשווה בין העשייה של לדרמן יוקלס לעשייה של אומניות יהודיות אמריקאיות אחרות שגם הם עסקו בטבילת הטהרה של נשים במקווה. נדבר על רות וייסברג שיצרה עבודות בנושא משנות ה-70 והלאה, ועל אלן אילון שעסקה בכך בשנות ה-2000. באופן הזה נראה את הייחודיות של המיצג של לדרמן יוקלס בהיסטוריה של האומנות היהודית הפמיניסטית בארצות הברית. וייסברג יצרה מאז תחילת שנות ה-70 ציורים והדפסים שבהן נראית אישה עירומה טובלת בתוך מקווה מים. באחת העבודות רואים את הטובלת במבט מן הצד כשהיא קורעת בתנוחה עוברית ומעליה מרחפת השתקפות של אור בצבע חם של כתום אדום שמשרה על הסצנה תחושה נשגבת. העבודות של וייסברג מתקשרות לעבודות של חברותיה בנות הדור הראשון של אומניות פמיניסטיות שעסקו בלידה. בתחילת שנות ה-70 האומניות שפעלו בבית הנשים שבלוס אנג'לס העלו את המיצג טרילוגיית הלידה. בשנות ה-80 יצרה ג'ודי שיקגו דימויים של נשים יולדות במסגרת פרויקט הלידה שלה. גם דימויי הטבילה של וייסברג עוסקים בלידה, והם נוצרו במסגרת ניסיון לייצר חיבור מחודש של נשים לעצמם, או כמטאפורה ללידה שלהם עצמן מחדש כנשים פמיניסטיות. אבל בשונה מחברותיה, וייסברג לא עסקה בלידה עצמה, אלא בטבילה ובמקווה מים. למרות העיסוק הישיר שלה בטבילה, בזמן יצירת העבודות, היא לא פרשה את הדימויים הללו בהקשר של הטבילה היהודית במקווה. היא הציגה אותם רק כתיאור של אישה טובלת במים וכאקט של לידה עצמית מחודשת, כשהיא מדגישה את החושניות שיש בסצנה הזאת. רק מאוחר יותר, בשנות ה-2000, דיברה וייסברג על העבודות הללו באופן גלוי בהקשר של טקס הטבילה היהודי, וחיברה בינו למיתוסי הבריאה המקראיים. הסיבה לכך היא שבשנות ה-70, כפי שראינו ביחידות הקודמות, תכנים יהודיים לא היו מקובלים בשיח הפמיניסטי האמריקאי ובשיח האומנות האמריקאית, ולכן בחרה וייסברג להצניע אותם. עבודות הטבילה של וייסברג דומות למיצגי המקווה של לדרמן יוקלס. שתיהם עסקו במקווי מים כמטאפורה ללידה מחדש כנשים פמיניסטיות. אבל לדרמן יוקלס, בניגוד לווייסברג, כן הציגה את הטבילה בהקשר יהודי, וחיברה באופן גלוי ומובהק בין פמיניזם ליהדות. עבודות המקווה של לדרמן יוקלס מזכירות גם את מה שעשתה מאוחר יותר האומנית אלן אילון. בתחילת שנות ה-2000 הציגה אילון מבט אמביוולנטי יותר, שלא נמנע מביקורת על העולם היהודי. המיצג שלה, חדר כלולותיי, כלל כמה עבודות, בהן מיטת כלולותיי וימיי הנקיים. במיטת כלולותיי כיסתה אילון מיטה בפיסות בד ששימשו בעבר לבדיקה עם פסק דימום הווסת. על בדי הבדיקה, שנדון בהם באריכות בהמשך הקורס, הקרינה אילון דימויים מהמיצב ימיי הנקיים שהוצג ממש ליד. המיצב הזה הורכב מלוחות שמציינים את 10 שנות הנישואים של אילון, ועליהם היא סימנה את כל הימים שבהם היא הייתה טהורה מבחינה הלכתית, והיה מותר לה לקיים יחסי מין. במיצג של לדרמן יוקלס היה אלמנט חזרתי. היא דקלמה מאות פעמים את המילים תבלי שוב, תבלי שוב. גם אצל אילון היה אלמנט רפטטיבי, כשהיא הדגישה את המימד הביצועי שחוזר על עצמו כשמבצעים את ריטואל הטהרה. היא עשתה את זה בעזרת הלוח שהציג את כל ימי הטומאה והטהרה במהלך 10 שנות חייה כאישה נשואה. הטקסט שהקריאה לדרמן יוקלס במיצג חלומות מקווה הילל את אקט הטבילה במקווה, וגם הטקסט של אילון שליווה את המיצב שלה הציג את הטבילה באור דומה. היא תיארה את פעולות הטהרה במקווה כפולחן נשי קדום שמחבר בין האישה למחזור הירחי. כמו לדרמן יוקלס, גם אילון התנגדה להצגת פרקטיקות הטהרה במונחים דיכוטומיים של טמא טהור. בטקסט שלה היא ציינה מצד אחד שהטבילה היא רעיון שהיה חייב לבוא מנשים, לא מאלה שאינם מדממים. ומצד אחר היא הדגישה שהשימוש במונח טומאה הגיע מאלה שאינם מדממים. זאת אומרת, לצד תיאור הטבילה במקווה כפולחן נשי קדום ומרומם, היא גם הצביעה על העיוות שלה
בעולם היהודי הפטריארכלי. אני חושבת שנשים בעת העתיקה ייסדו את מוסד המקווה הרבה לפני שהוא הוזכר בספר ויקרא, אבל הם מעולם לא קיבלו את הקרדיט על כך. במקום זאת, הרעיון העומד בבסיס המקווה עוות בפסיקה ההלכתית הפטריארכלית. הגישה הביקורתית של אילון דומה לתפיסה המאוחרת של ההוגה היהודייה הפמיניסטית רחל אדלר. אדלר, כפי שהזכרנו ביחידה הקודמת, הציגה בשנות ה-70 את פולחני הטבילה במבט אמפתי. אבל מאוחר יותר, בשנת 1993, היא חזרה בה וביקרה את הלכות הנידה. באותו אופן, כפי שנראה בהמשך הקורס, רק בסוף שנות ה-90 אפשר למצוא ביטויים ביקורתיים ישירים על הדת היהודית באומנות היהודית הפמיניסטית.